בא לי לזוז, אין לי מנוחה, בא לי לרקוד, תוריד את המועקה, חושים את העיר, עד שכל אחד מכיר, איפה אתה? איפה אתם? איפה אני? איפה אתה? איפה אתם? בוא נשמע אתכם. דבר בקצב. מנדל, סיכמנו שאתה לא מתופף כשאני בבית. נו? אני בבית! טייגר, אתה? מנדל, אני מביא משטרה. אני סופר עד 3. 1, 2... 3, 4, ו... חזרתי והתרעתי. מצפוני שקט. כאן זה מנדל וגורנשטיין חקירות? כן! לא לזוז, אתה בוא לפה. גם אתה גם, תגיע לפה. רגע, הלו. סליחה. אפשר לדעת מי אתם? הלו, חבר'ה. בואי נה, זה שלי, מנדל. מה קורה לך? גם זה שלי. אתה לקחת לי את הארנק? מה זה? יויו. לקחת לי את היויו? מנדל, אני ארוג אותך לאט ובהנאה רבה. אתה יודע מה הבעיה שלך? שאתה מקנה שאני עושה עם היויו 1000 ואתה רק 900. שטח נקי, בוס. השם זה הרצל פחימה. אחיו של המאפיונר ססון פחימה. סתם הוא מספר בדיחות, טוב זה. ספר להם את הבדיחה עם העיראקי גרוזיני וקורדי שלחו לבית קפה. אנחנו לא מאפיה, אנחנו אנשי עסקים לגיטימיים שעוסקים בנדלן. ואני מרגרט תאצ'ר. חשבתי, קוראים אותך גורנשטיין. גורנשטיין, שתוק, אני רוצה לצאת חי מהפרשה הזאת. מה אפשר לעזור לאדוני? אח שלי, ססון פחימה, נרצח אתמול בלילה. עד עכשיו אף אחד לא יודע מזה, כי חיבינו את הגופה. אנחנו בביזנס שלנו לא מערבבים את המשטרה. ככה זה בנדלן. ברור, ברור. מזמין הרצח זה יעקב צרפתי, השותף של אחי המנוח בקזינו. כרגע הוא מנהל את הקזינו, הוא טוען שאין לו מושג מי הרוצח. גם הוא אגב עוסק בנדלן. כן. סליחה על השאלה הטיפשית, אבל מאין לך זה שהוא הזמין את הרצח? מאין לך זה שהשמש זורחת, אה? שב. מאין לך שעם עוד שאלה אחת כזאת, הראש הקרח שלך יישאר על הכתפיים שלך? תשובה מספקת וגם מעניינת. עכשיו, מה פה הבעיה? מה? מה? הבעיה שהמשפחה שלי חמת מזג מאוד מאוד. ככה זה בנדלן. אם לא תמצאו הוכחה שהמניאק בן בליעל הוא הרוצח, ותביאו את ההוכחה למשטרה, המשפחה שלי תדאג לחיסולו הבלתי נעים של האוכל ימח שמו שיסרב שמו בגיהנום. במקרה כזה, כל המשפחה תוכנס לכלא, וחבל. חבל. לכן, על מנת להגן על המשפחה, תמצאו הוכחה תוך 48 שעות בעזרת השם שצרפתי, הבן 50,000 זונות, הוא הרוצח. עד כאן יש שאלות? אתה. אתה יכול לעשות ככה עם האוזניים? לא. אתה יודע את הסיסמה? היה לי את זה, רגע. שני לבן, חצי לחם לבן, ותגיד לשרגה שירשום. סלמתק. אנשים פה, אה? שלום. מאיזה משפחה אתם? משפחת קורליאוני. שמעת עלינו? תזכיר לי. אנחנו מהנדלן. זה הגורילה שלי. זה העיר שימפנזה. וואלה? גם אנחנו מהנדלן. איזה מין נדלן אתם? אנחנו נדלן בטון, וזה בא בקוביות.
תגיד, יש לך משהו בעין? שנים, זה מהכלא. יאללה, היי, דוד, תקפיץ פה איזה 50 ז'טונים. תן להם כל מה שהם רוצים, הקרדיט שלהם כמו בטון. בטון? זה המקצוע שלנו. תשמע, אדון קורליאונה, אתה חייב לטפל בעין שלך. יתפסו מקום, חבר'ה. הדרינקים on the house and on the rocks. הבחורות גם כן on the house and on the... צפתי, גם לך יש בעיה בעין, תטפל בזה. אני אלך על השמונה, על החמש, מה אתה אומר, אני אלך? אופה, אופה. אני רואה שני ליצנים חדשים. מאיפה הגברת? לא גברת, הוא אדון. שים לי $100 על המספר של החניון. מה אמרת? של החניון. חניון. אופה, אתה בא בלהעליב, אה? חכה, חכה, תראה מי יש לך פה עסק, חתיכת נקניק. בתוך קוביות של בטון אני אשים אותך. ותראה מה, תתפסו אותי. אני אומר לכם, תירגע, אדון קורליאונה. תירגע אותי, אני אומר לך. תירגע, אדון קורליאונה. תכיר את נתן. נתן זה הקליינט הכי ותיק והכי כבד שלנו. חבר'ה, תעשו שולג כמו של ההוג אצלנו. יאללה, מה קרה? אתה יכול לעשות ככה עם האוזניים? ים המוות הכחול בלט ינוע וממעלה ננה קטנה לבנה, ארגנת ערב שירה בציבור ולא הזמנת אותנו? זה אירוע פנימי, קנינו מקרר חדש. יש פיצוחים? לא, אבל אנחנו מפצחים כמה גולגלות, אתה רוצה אחת? לא, תודה. לבנה, תראי מה הבאתי לך. מה זה? חייזר? לא, לא, זה לא חייזר. מה זה? אוזן? זה מה שנשאר מהנרצח. אבל איזה אוזן, דליקטס. האוזן הזאת שמעה הרבה מאוד, תוציא ממנה כמה שאפשר. מה אתם רוצים שאני אעשה, להגיל? תגלי את סיבת המוות. כשנמות. יקברו אותנו בעקבי ראשון לציון. כשנמות, יקברו אותנו בעקבי ראשון לציון. שם ישן מחורות המגישות כחול. המוות הכחול בלט ינוע. וממעל עננה קטנה תשור. לאסט שואו. שואו לאסט שואו. מתכוונת קלף אחרון. למה היא לא אומרת קלף אחרון? כי זה ככה הסטייל פה בקזינו. דון קורליאונה. מנדלן. נעים מאוד, חנה דיינג'ר, בחורה. תגיד, לא עשו עליך סרט פעם? עשו, עשו, הגיבן מנוטו גם, זה עליו. בין מה היה מכוער? איזה דפות. ספליט. לא, תודה. שתיתי כבר. תודה רבה. ספליט. אמר לך שאתה כבר, חלס. תחלק את החפיסה. את החפיסה. בסדר. תגיד, תחלק. תחלק כבר. תחלק, הנה. אחד לך, אחד לך, אחד לי, אחד לך. יהיה פה לכולם. יהיה פה לכולם. לא, לא, לא. תחלק את החבילה באמצע ואז תחזיר לדילרים. מה? ילדונת, אל תסבי לי פנים. חמודה. אספתי לך את כל הקלפים שלא יהיה פה בלגן. היה קצת בלגן, סידרתי פיקס. נו, מה המצב קורליאונה? איך הבלק ג'ק? מר צרפתי, מאז שאתה השתלטת בכוח על הקזינו, הרמה פה רק עלתה. א', מה אתה מנסה להגיד? וב', ממתי הגורילות מתערבות בשיחה של הבוסים, אה? עזוב, הוא לא גורילה, הוא גונזילה. עוד מילה אחת ואני מבזבז אותך. אוקיי, היינו שותפים. המנוח מת. מעכשיו העסק שלי פה, ברוך השם, עובד טוב. ואתה, למה אתה מתעניין אם מותר להתעניין, אה? אני מתעניין בכל מיני תחומים. תגיד לי, אתה יודע איך עושים ככה? וופ, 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 אה? זה לא בעיה, איך ככה? סתם, איך אתה עושה את זה, ככה? אל תעשה לי, אתה שומע בליץ. אתה רואה את האוטו הזה? אה, כזה תקנה לי ליום הולדת, אה? לא, אם כזה אני אבוא להלוויה שלך. אה, הנה החנונים. רוצים טרמפ לחנונילנד? סבא, אתה רוצה שהנכדה שלך תקום מחר בבוקר לבית ספר?
תירגע. להוריד אותו? לא, הלילה עוד צעיר. זרוק בננה לשימפנזה. לבזבז אותו. לא. הדבר היחידי שצעיר פה זה הלילה, כן? שמע, דוד שלי יש לו חברת קטטרים. אם אתה רוצה, אני יכול לסדר לך הנחה. נפלה. טבלי, אני רואה שאנחנו שובבים, אה? מה לעשות? הבחורה מאוהבת. בואו נקרא אדיר. בואו עם קצלת. כן, בואו לקזינו. בעל הבית שם רוקד בשמחה מאז שהוא השתלט לפחים על העסק, אה? נבלה. לבזבז אותה? לא, היא כבר מבזבזת. מאיזה צד אתם? צרפתי או פחימה? פחימה. צרפתי. מאיזה צד אתה? אני מצד של דנג'ר. מוכן לפרט? יאמניה! הסכנה מסוכנת, רבותיי. ומי שמסתבך עם הסכנה שלי, מסתבך איתי. אז הבנתם? נבלה. לבזבז אותה. למקומות, איקון, צא! שם טוב קדימה, שם טוב תיזהר על המים. כן, מוטי, כן, you can do it, you can do it. כן, עוד טיפה מאמץ. קדימה, שם טוב, אתה מאחר בשלוש שניות. לבנה, מה אתם עושים? זה המבחן גמר של שם טוב, אל תפריעו לי. מה שלום האוזן שלנו? טיפונת, וואי, משהו, עשיתי לפוליש וקס און דארס. כן, שם טוב תיזהר על המים. מה גילית? מה גיליתי? כולי אוזן. גיליתי שזאת האוזן השמאלית. אתם מוכנים לעוף לי מהעיניים? יש לי את שם טוב על הראש, יש לי את האופנוען של חברה קדישה שתכף בא לקחת את מספר 8 בטייק אווי, ואתם! אפשר להזמין אצלו פיצה? רק אם אתה מוכן שמנדל יהיה פפרוני. שם טוב, אני נותנת לך עוד צ'אנס אחד. למקומות, איקון, צא! מה עוד גילית? מה עוד גיליתי? גיליתי שמישהו נשך את האוזן ביום הרצח. אלה סימני השיניים. עוד שאלות? אתה? מה אני צריך לעשות על מנת שתאהבי אותי? לגבוה במטר, להחליף פרצוף, לגדל שיער, לפתח אישיות, ולעוף לי בעיניים. ואז תאהבי אותי? לא. גולדשטיין! שם טוב, אתה נכשלת. אתה צריך להישאר אצלי עוד שנה. למה אני? ואז הרגתי אותו. כל הכבוד, קורלאונה, מטפו אותך? עזוב אותך, הוא היה החנון של הכלא. וואלה, על מה ישבתם? על שרפרפים כאלה קטנים. זה היה מאוד לא נוח. מה הוא? מה הגורילה שלך? מה הוא חכה הנחיות? אתה מציץ לי בקלפים, אה? לא מציץ לך בקלפים. מה, אתה מציץ לו בקלפים? לא מציץ לו בקלפים, יש לך סיר. מה אמרת? יש לנסיך. לא הצעתי לו בקלפים. לא הבנתי מה אמרת, תגיד מה אמרת. יש לו נסיך, אז תגיד שיש לו נסיך. לא מציץ לך בקלפים. לא, הוא התכוון. רגע, לא הבנתם. זה לטובתך. זה אומר שאתה הולך לנצח. תהיה רגוע, אתה מנצח. עזוב אותך, בוא נרים לחיים. היי, נחמני. צרפתי, אני חייבת לדבר איתך עכשיו. אז מי חנה מתוקה, את לא רואה שאני משחק פוקר, אה? חנה דנג'ר, יש לי משהו בשבילך, במיוחד בשבילך. שולח! תניח את היד לאט לאט על השולחן לפני שאני אניח את המוח של הבושך בתוך הניאגרה. בוא נשלים, צרפתי, תן ביס באגס. שהאגס הזה יביא לנו בריאות ואושר והרבה פרנסה פה בנדלן שלנו. אמן. מה אתה נותן לו אגס עם תולעים? מה אתה רוצה, שאני אריב איתו? של מה? חנה דנג'ר, ניביס בעיפרון הזה. למה? בחיית חנה, ניביס. זה מעופרת, תאמיני לי, חסכת לי עכשיו עסקה של 2 מיליארד דולר. שאלה אחרונה, אתה יכול לעשות ככה? אין שום בעיה, מה ככה? אני? איך אתה עושה? לא עושה, אתה עושה.
עזוב. היי, בובה! לא, לא מאמינה. תראו מה עשיתם. מה זה? קמח. את כולו הפלתם לי, שיט, שיט, שיט! למה את מריחה קמח? כי אני עושה חלה לשבת, ואני תמיד מקפידה להריח את הקמח קודם. שיטי, נעל דינה, קרב קום ארס אבוק! לא! זה לא מריח כמו קמח. בטוחה שזה לחלות לשבת. עכשיו אני אצטרך להתחנן מצרפתי לצאת לי עוד, ואני שונאת להתחנן ממנו. מה את חושבת? עשו אותנו באצבע. תגידו, מה נתפלתם אליי, מה אתם רוצים ממני בכלל? נשלחנו על ידי צרפתי לגלות עלי חברים. אתם לא תגלו לו כלום. אני ידעתי שאתם שטינקרים מהרגע הראשון שראיתי אתכם. צרפתי, לא אשמח כל כך לשמוע שנשכת לפחים את האוזן. האם אני צודק או האם אני צודק? The only one who could ever reach me. לא רצחתי אותו. אבל הייתי הבחורה של פחימה. עכשיו אתם מרוצים? עשיתי מה שרצה, מתי שרצה ואיך שרצה. מניאק. לא יפה ככה לדבר על המנוח. טוב מאוד שהוא מת. עכשיו שבגלל שהוא יודע שאני... יאללה, לכו הביתה. דיברתי מספיק. מה ידע, מה ידע, מה הוא ידע, מה הוא ידע, מה הוא ידע, מה הוא ידע? שהייתי זונה, בסדר? שהייתי ג'אנקית. אבל היום, ברוך השם, התברך שמולד. אני כבר גמולה. קודם היית זונה ג'אנקית, ואחר כך גנבת. לא זוכרת כבר, מרוב קמח התבלבל לי הצורה. בוא נתחבק כולנו. ואז פותי המשוגע. בוא נתחבק כולנו. Was the son of a preacher man, the only boy who could ever teach me. Was the son of a preacher man, you see what? Ali, Ali, Ahava! כל החבר'ה מהנדלן פה, אה? תרגישו בבית של קורליאונה חופשי. שבו, שבו. גורנשטיין, תכין לאדון פחימה משהו לשתות. נו, אתה עוד כאן? הוא הלקוח, והוא יודע שאתה המטומטם ואני הבכיר. יש לכם בדיוק 20 שניות לספר לי מה קרה בתחום החשודים ממח שמם עליהם השלום. ששון פחימה הוא לא הרציח בגלל שהוא הנרצח. יעקב צרפתי שהשתלט על הקזינו הוא טיפוס מאוד שתלטן. חנה די נדעה אותה מהנרצח שהיה צדיק גדול והוא חסר לכולנו. נתן קובח עם בחורות מפה ועד לגדרה, ואתה מעל לכל חשוד, כי אתה זה שמשלם לנו. כמה? 22 שניות. תבזבז אותו. אתה בטוח שאין שם אף אחד במשרד של צרפתי? אם יש שם מישהו, תקרא לי תחייה אדר. היי, חנונצ'קס, מה קרה? תבואו אליי, אני אכניס אתכם מהדלת. אלא אם כן אתם אוהבות את זה על המעזב. אל תענה לו, אתה רק תעודד אותו, תן פה להמשיך. בבת אחת, שלוש, ארבע, ו... אתה גורם לי נזקים של מיליונים, אתה יודע איך אני חד חד חד. זה אסור, זה אסור, זה אסור. תתחיל לדבר. זה לא אני, צרפתי, נשבע לך, זה לא אני, זה אסור, היא המניוק עשה את זה, שפה אני אמות אם אני משקר, בחיי. מה אני אגיד לך, בחיי אדר? מזמן לא ראיתי חדר כל כך ריק. תתחיל לזמר, יא מניאק. מה הם עושים שם, בחינות ללהקות צבאיות? תרגו אותו. טוב, טוב, בסדר, בסדר, זה כן הייתי אני, אבל לא בכוונה, לא בכוונה. בחיי, שפה אני אמות אם אני משקר. תרגו אותו. רגע, רגע! בסדר, זה כאן הייתי אני, וכאן בכוונה! למה נהיה שם כל כך שקט? אין להם יותר על מה לדבר. היי! הופה, יש לנו פה שטינקריאדה, אה? תבזבזו אותה במקום הרגיל. רגע, אדון צרפתי. בוא נדבר דוגרי, נשים קלפים על השולחן, נסתכל על דברים עין בעין.
גורנשטיין, תסביר לו. גורנשטיין, תסביר לנו, אנחנו מאוד מטומטמים, נכון חבר'ה? נכון. לא שמעו אותך, הנקניק! נכון, נכון, נכון! אנחנו באנו בעניין הנקניק. זה מאוד מעניין. נכון, זה מאוד מעניין, חבר'ה? נכון, נכון. נכון! אנחנו באנו לסגור חשבונות עם הנקניק, אבל אנחנו רואים שאתם הקדמתם אותנו, אז סתק, להתראות. רגע, גורנשטיין! מה עכשיו? אני מתעכב קצת. אתם יודעים מה? Be my guest. תבזבזו אותו בעצמכם. יאללה. תעשה לו את הרגיל. נס עם שני סוכר. יאללה, חליק ונטיל. תעשה לו את הרגיל ותשאיר נקי. היי, בוס. הפעם אני נותן לך את הכבוד. On the house. מה הבעיה? בשביל מה? תעלה עליך. צרפתי, תראה מה הביאו לי ליום הולדת. מה יש לך היום יום הולדת, אה? לא ידעת, אה? של מה אנחנו מחכים פה שעתיים אחרי הווילון, אה? מסיבת הפתעה. היום יום הולדת, יום יום הולדת. למי? למי יום הולדת? לא יודע, לא אמרו לי. חנה, תעבור! שתוק. מה אתה הבאת לה מתנה? אתה היה ג'וק. אני הבאתי לה. אני הבאתי לה את גורנשטיין. הוא עושה שמח, הוא עושה חיקויים. הוא מחכה גם את ריטה. תפתח חלון! תפתח, תפתח. מה? חנה, תראי לו מה זה ריטה, נשמה. תפתח חלון, אהוב ליבי. רק בשביל החיקוי שלך בעינויים הייתי הורג אותך. תפתח חלון! זה מתקתק! עכשיו באים, חיכיתי לכם כל הלילה. אני מצטער, אנחנו מאוד ממהרים. איך זה שאדם נמוך כמו קץ גר בבית עם גדר כל כך גבוהה? תפסיק לקטר, תטפס. יש לנו כאן שלושה חשודים. שלושה, מי יודע. חנה דיינג'ר, צרפתי מהנדלן. הנוסף. הנוסף הוא לא אחר מאשר הרצל פחים, האחיו של המנוח ומזמין החקירה, נכון, הרצל? סתם. זה היה בצחוק, נו. אתה רואה פה מישהו שצוחק, תגיד? בסדר, אז לא יצחיק, אז תהרוג אותו. רבותיי, עכשיו אנחנו 25 לחודש. בשעה זו, במגן רביכם בניו של אוילים. תמיד היה מתבקש המנוח מי הנכנס ל-25. ב-25 הוא נרצח פחימו, פחימו נרצח ב-25 של החודש, ומי היה שם באופן קבוע? 25 למספר? צרפתי. למה צרפתי? צרפתי עשה את זה, נכון צרפתי? למה? היה לו מאוד נוח לחסל אותו ולקחת ממנו את כל האחוזים של המפעל נושא הרווחים הזה, נכון צרפתי? או חתיכת חרה של פרוש, אתה מסיים את הקריירה שלך! לא, לא, סתם, סתם. זה לא הוא, בצחוק, נו חבר'ה, תירגעו. זה לא הוא. ולמספר הכי חזק של הערב. מה הוא? מנדל. 36. לחנה דיינג'ר. איזה שטויות. היו 36 סיבות. אחד, הוא עינה אותך, הוא השפיל אותך, הוא עשה לך ממירי, בואו אני שלא אליהם, והוא משהו לא עשה לך. והכי חשוב, הוא ידע אותה במובן התנכי של המילה. ובניגוד לרצונה. האם אתה מבין למה אני מתכוון, צרפתי? אתה חייב לטפל בעין שלך, אתה. מנדל. חסרים לנו עוד 34 סיבות. אז מה, אתה רוצה לבזבז אותי? בוא, תבזבז אותי. למה שאני אבזבז אותך, מנדל? כן. יש לנו כאן את הבזבזן הלאומי. והוא? נתן קאץ. הופה, התלכלכנו. ככה זה יפה לדבר, זקן, מסכן עם קטטר. מוכר לך, נתן? תחזיר לי מיד את האומני. עם האבק שריפה או בלי האבק שריפה? כוסים שלכם. או, באמת, נתן קאץ. אתה הכנת פצצה, נפל לך קצת אבק שריפה על החליפה. נו, באמת, אתה היית מאוהב בחנה דיינג'ר, נכון? בשמלת השבת שלה.
נכון, קצקלה? בגללה! את השמיים הייתי מוכן לתת לך. היא סיפרה לי את הכל, איך שהוא התעלל בה, איך שהוא עושה לה עם היד, עם הרגל, עם הטרקטור. וזרק אותו על הקמת הרכה, וזרק אותו. אז רצחתי אותו. לא הבנתי את הקטע עם הטרקטור, מה היה? שתוק, מנדל. ואז הגיע הרוצח השכיר שאתה לקחת מהמבורג, גהארד שטולץ, שעכשיו עצור על ידי האינטרפול. אבל טיפש זקן, לא לקחת בחשבון שחנה להשתמשה בך. זה לא נכון, קאץ. היה רגע שבאמת ברצינות חשבתי להקים איתך בית. ילדים, חתול, כלב! אבל אחרי הרצח פתאום הכל נגמר לי. טוב, מספיק, צחקנו, התבדחנו. יאללה, יעקב, תבזבז את כולם, יאללה! כולל הזקן והשרמוטה? כולל מע"מ, יאללה, תבזבז. ובעל הרצפה, גורילה! כולם לזרוק את הידפים! כולם לזרוק את הידפים! עכשיו! מי אני לוקח? את כולם, בעיקר את מנדל. אז אם אל תתלבו אליי. חכו רגע! אתם יכולים לעשות ככה? ילדונת, אל תעשה בי לי פנים.